שלום לכם. הבוקר הבנתי סוף סוף למה באמת מערכת הבריאות בישראל נראית כמו שהיא נראית. איך הבנתי? פשוט. הבוקר, אחרי 3 חודשים של המתנה, סוף סוף זכיתי להיכנס לרופא העיניים כדי לבדוק אם אני צריך להחליף עדשות. תגיד, שאלתי אותו לפני שהוא התחיל, למה אני צריך לחכות כל כך הרבה זמן לבדיקת עיניים? איזה מין שירות אתם נותנים? זה פשוט, הסביר לי הרופא במנגינה של רופאים. זה בגלל הנשים החרדיות. ואיך הנשים החרדיות קשורות לעיניים? שאלתי אותו. טוב, זה בגלל הירקות. ירקות? אמרתי לו. כן, אמר לי הרופא, מה אתה מתפלא? הנשים החרדיות הרי בודקות את החסה מתולעים, נכון? לכן העיניים שלהם מתקלקלות, ולכן הן באות אליי, ולכן אתה צריך לחכות 3 חודשים עד שאתה נכנס. אתה מבין מי השם? הנשים החרדיות. כן, אמרתי לו, אבל זה לא רק אצלך, גם לאורתופד מחכים כמה חודשים, ואורתופד בכלל לא קשור לא לתולעים ולא לירקות, אז למה גם שם יש תור? טוב, אמר לי הרופא, זה בגלל הגברים החרדים, הם הרי כל היום מתנדנדים בישיבה, הגב שלהם מתעקם והם הרי לא עושים ספורט, לכן הם נוהרים באוטובוסים לקופות החולים, ולכן גם האורתופד עמוס. הבנת? ואף אוזן גרון המשכתי להתעקש, למה שם גם עמוס? זה אמר לי הרופא בגלל הילדים החרדים. אתם הרי גרים בצפיפות. אצלכם ברחוב אחד בבני ברק חיים ילדים כמו בשכונה שלמה בגבעתיים, ויש לזה מחיר בריאותי, הוא אמר. אתם מדביקים אחד את השני, ולכן עמוס גם באף אוזן גרון. אבל בוא תקשיב, הוא אמר, תקשיב משהו אחד, כדי שלא תמשיך לשאול אותי שאלות מיותרות שלא נגמרות. אני אסביר לך את העיקרון, בסדר? החרדים אשמים בהכל, לא רק בקריסת מערכת הבריאות. אתם אשמים בזה שעד היום נבחרת ישראל לא באמת עלתה למונדיאל. אתה יודע למה? כי רק בגללכם השחקנים לא יכולים לנסוע לים בתחבורה ציבורית בשבת. וכרופא אני יכול לומר לך שספורט בלי ים זה כמו רכב בלי דלק. אגב, גם בטילים שנורים מעזה, החרדים אשמים. למה? כי רק בגללכם היהדות לא נעלמת, וכרופא אני יכול לומר לך שהמאבק עם הפלסטינאים הוא רק על רקע דתי, ואם אתם הייתם נעלמים לא הייתה יהדות, ואם לא הייתה יהדות לא היו יהודים, ואם לא היו יהודים לא היה סכסוך עם הערבים, כי לסכסוך צריך 2, ואת זה אני אומר לך כרופא. חוץ מזה אתם גם אשמים בזה שהרכבת הקלה לא תהיה מוכנה בזמן, ואנשים לא יגיעו בזמן לעבודה, והתוצר הגולמי יפחת, ויוקר המחיה יעלה, והעם יעדיף את ביבי, וזמר השנה יחבוש כיפה, ונתן גושן, הוא ימשיך לשיר על הקדוש ברוך הוא, והילדים יחזרו בתשובה, ויהיו עוד יותר חרדים, ואז העומס על קופות החולים יהיה הרבה יותר גדול, והמערכת תקרוס, ולנשים החרדיות לא יהיה לאן לבוא, והעומס על חדרי המיון והמסדרונות יפחת, ולרופאים לא תהיה עבודה, ויהיו פיטורים. אתה מבין, חביבי? אתם אשמים בהכל, אבל אל תיקח את זה אישית. זה לא רק אני חושב ככה. אתמול הוכיח את זה חבר כנסת בצורה הכי מקצועית. הוא הסביר למה יש עומס בבתי החולים. הוא הראה שבגלל שהנשים החרדיות מגיעות יותר מדי לקופות חולים, לכן יש עומס, ולכן בתי החולים מלאים, ולכן הרופאים קורסים. אבל זה בדיוק ההפך, אמרתי לו. איך הפוך, אמר לי הרופא, הוא ממש כעס. מה, אתה מתווכח עם רופא? פשוט אמרתי לו, אם בגלל הנשים החרדיות, אנשים לא מצליחים להיכנס לרופא, אז אין מי שייתן להם הפניה לבתי החולים. ובלי הפניה, הרי הם לא ילכו לבית חולים, ואם הם לא ילכו, העומס בבתי החולים יפחת, והמיון יתרוקן, ולא יהיה את מי להאשים. וחזר הדין, אתה מבין? אבל חברים, הרופא לא הבין. אתם יודעים למה? כי הוא לא למד גמרא, הוא למד רק רפואה. הוא לא הבין שהחבר כנסת שהסביר שהנשים החרדיות אשמות בקריסת מערכת הבריאות, הוא לא המציא את השיטה בעצמו. אז מאיפה הוא מכיר אותה? פשוט מאוד. החבר כנסת המלומד מגיע ממקום שהביא לעולם את הסיסמה, הכה ביהודים והצל את רוסיה. הוא לא המציא את הסיסמה הזאת, הוא רק נתן לה פרשנות. הוא רק הסביר את מי מהיהודים צריך להשמיץ כדי להציל את רוסיה, ואם לא את רוסיה, אז לפחות את המפלגה. אבל את האמת, אני לא מתפלא. על ח"כים שמלכלכים על חרדים כדי להיבחר, אני לא מתפלא, כי פרנסה זה חשוב. על הנאורים הליברליים שהזדעזעו שהערבים נהרו לקלפיות, אני גם לא מתפלא שעכשיו הם שותקים, כי התרגלנו שיש מוסר לכולם ומוסר לחרדים. אני, חברים, מתפלא על הציבור.
איך הוא לא נעלב כשהוא רואה איך מנסים לקנות אותו בשטויות, איך הוא לא מתרגז על הח"כים שמאמינים שהוא כל כך מטומטם וטיפש שאפשר לקנות אותו עם סיפורים כאלה. ועוד מילה לסיום. תארו לעצמכם שהחרדים באמת היו נעלמים. זה הרי היה אסון לאומי. אם לא היו חרדים, את מי היה אפשר להאשים בכל הצרות של המדינה? כי אם החרדים אינם, ואת הערבים כידוע אסור להאשים כי זו גזענות, את מי היינו מאשימים? אז למה אתם שואלים, למה לא מגלים קצת אהבה לחרדים בכל השנאה? הרי בזכותם יש את מי לשנוא? והתשובה עוד יותר פשוטה. את החרדים אפשר להאשים גם אם הם אינם. לכן לא צריך לאהוב אותם אפילו בגלל זה. כל טוב לכם.